שלום, לי קוראים ינון נוסבאום, מהנדס אפליקציה בחברת סיסטמטיקס בתחומי תקשורת, עיבוד אותות ו-HDL באמצעות MATLAB ו simulink בדקות הקרובות נראה ונלמד איך להשתמש באפליקציית Bluetooth Low Energy Waveform Generator App של MATLAB. אפליקציה שהיא ממשק משתמש שמאפשר לייצר אותות בלוטות באופן אינטראקטיבי, להוסיף להם פגמים, להציג אותם ויזואלית, לשמור אותם כקבצים או לייצר אותם ל-Workspace ואפילו לשדר אותם. בואו נתחיל. נפתח את המטלאב וכאן נלך לטאב Apps, בתוך האפס נפתח את תפריט הגלילה. ובאזור של סיגנל פרוססינג אנד קומיוניקיישנס נלחץ על בי-ל-אי ווייפורם ג'נרטור. דרך נוספת לפתוח את האפליקציה היא לכתוב בי-ל-אי ווייפורם ג'נרטור בחלון הפקודות. האפליקציה נטענת, זהו בעצם הוויירלס ווייפורם ג'נרטור אפ, כשהווייפורם הנבחר הוא בי-ל-אי. בנוסף אפשר גם לבחור בבלוטות בר-אי-דר, basic rate, enhanced data rate. בחרנו BLE, נראה שאנחנו יכולים לשנות את הקונפיגורציות של ה wave חלק מתפריטי גלילה סגורים, חלק בערכים פתוחים, וגם כשמדובר בפרמטר פתוח נקבל הודעת שגיאה ממת שאומרת לנו מה הבעיה ואיזה טווח ערכים אנחנו יכולים להכניס. אחרי שנסיים להכניס את כל הערכים, כולל הביט סורס והאינפוט ביטס, נוכל ללכת לכפתור של Visualize. שם יפתח לנו תפריט עם כל הויזואליזציות האפשריות. כברירת מחדל יש לנו את הספקטרום אנלייזר, את ה-i-dian, וה-constellation diagram, הוספנו עכשיו גם את ה-time לחיצה על כפתור ה-GENERATE תייצר לנו את האות. הנה קיבלנו את האות, רואים אותו בכל הסקופים. אם נרצה להוסיף לו אימפרמנטס, אנחנו יכולים על ידי לחיצה על הכפתור אימפרמנטס. הכפתור הזה פותח לנו תפריט עם כל האימפרמנטס שאנחנו יכולים להוסיף. לדוגמה, רעש לבן נבחר, אנחנו יכולים לבחור מה ה-SNR, Phase Offset, גם כן אנחנו יכולים לשנות, אנחנו יכולים להוסיף Frequency Offset, Phase Noise, DC Offset ועוד. ברגע שסיימנו נלחץ על generate ונקבל את האות עם ה-imperments. כדי להכניס את האות הזה לתוך ה-workspace המטלבי נלחץ על התפריט של export ונבחר export to workspace. נבחר את השם ונלחץ אוקיי. Okay. עכשיו אם נלך ל-workspace שלנו אנחנו נראה שהנה נוצר לנו פה המשתנה var struct שיש בתוכו את ה-Webform שיצרנו באמצעות האפליקציה ועכשיו נמצא לנו כאן פא Workspace. נחזור לאפליקציה. בנוסף לייצוא האות ל-workspace אנחנו גם יכולים לבקש מהאפליקציה לייצר את הסקריפט שהרצה שלו תייצר את האות בדיוק על פי הנתונים שהכנסנו לאפליקציה באופן אינטראקטיבי. הסקריפט שנוצר, למעט הכותרת שמופיעה כהערה שאומרת שהוא נוצר באופן אוטומטי על ידי MATLAB, הוא סקריפט שנראה כאילו נכתב באופן ידני לכל דבר ועניין בהתאם לערכים ולקונפיגורציות שהכנסנו באפליקציה. אפשר לייצר את הסקריפט כבסיס, לקרוא אותו, להבין, ללמוד אותו, לבצע שינויים באופן ידני, להכניס לאיזשהו סקריפט גדול יותר. הנה כאן אנחנו רואים את האימפרמנט שהכנסנו מתחת את הוויזואליזציות, איך לייצר את הסקופים. אם נריץ עכשיו את הסקריפט הזה, נקבל כפלט בדיוק את אותו האות שייצרנו באמצעות האפליקציה, ייפתחו לנו גם הסקופים בדיוק כפי שראינו באפליקציה, ממש סקריפט שמבצע באופן זהה את מה שאנחנו הכנסנו באופן אינטראקטיבי לאפליקציה. נחזור ל-BLE Waveform Generator. אפשרות נוספת שמופיעה לנו בתפריט האקספורט היא Export to File. כאן אנחנו יכולים לייצא ולשמור את האות שנוצר או כמט פייל, מאט או כ פייל, בהתאם לבחירה, לחיצה על סייב, תשמור לנו את הקובץ. האפשרות הרביעית מתוך תפריט האקספורט היא Export to Simulink. מי שמייצר מודלים או סימולציות תקשורת באמצעות סימולינק, יכול להשתמש באפשרות הזו על מנת להכניס לסימולינק בלוק שיכיל את האות שיצרנו. הנה כאן סימולינק כבר עלה, עם בלוק וויב פורם סורס, בלוטות לואו אנרג'י, דאבל קליק עליו, ואפשר לראות את המאפיינים של הבלוק, הפרמטרים שלו, קצב הדגימה, כמה דגימות, האם זה אות מחזורי או אות שמשודר פעם אחת ולאחר מכן מוציא אפסים, אם נרצה נוכל גם ממש להסתכל under the mask ולראות את הפונקציה שנמצאת שם ונוצרה בתוך הבלוק הסימולינקי. נחזור לאפליקציה ונראה יכולת נוספת שלה. האפשרות לשדר אותות. לצורך זה נעבור לטאב טרנסמיטר. כאן יש לנו תפריט גלילה שמאפשר לנו לבחור את החומרה שבאמצעותה אנחנו מעוניינים לשדר. אפשר לבחור RF Instruments, USRPs, N-Series, X-Series, RF Pluto, USRP Embedded, רדיו מבוסס Zinx של זיילינק. לרוב בהתאם לבחירה נצטרך להתקין את התוסף הרלוונטי לחומרה, הנה כאן בחרנו את פלוטו. מטלב מודיע שהאדון הנדרש לא מותקן ומבקש מאיתנו להתקין אותו. אם נלחץ על אוקיי, הוא גם יעלה לנו את האדון אקספלורר על הדף של האדם פלוטו, לחיצה על אינסטול, תתקין לנו את האדון. זהו! סיימנו את המדריך הקצר הזה על איך להשתמש בבלוטות Low Energy Webform Generator App, ראינו איך אנחנו יכולים לייצר אותות בלוטות בצורה אינטראקטיבית, מהירה ופשוטה, איך לייצר את האותות האלה ל workspace או כקבצים, איך לייצר את הקוד ואת הפרמטרים ליצירת האות כ-MATLABSקריפט או כ-Block ל להוסיף ולשנות אימפרמנטס וויזואליזציות, ואפילו לשדר את האות באמצעות רדיו או צבדים. זה הכל בינתיים. סרטונים נוספים אפשר למצוא בערוץ היוטיוב שלנו, Systematics Matlab. אם תרצו מידע נוסף או שיש לכם שאלות או בקשות, מוזמנים תמיד לפנות אלינו. תודה רבה שצפיתם בסרטון. להתראות!